מה שהיה פה זה רק חול, חול וחול. בתים פזורים פה ושם, בודדים. דרכי גישה לחממות לא היה. ואם אנחנו מסתכלים היום במבט לאחור, אז מה שנבנתה פה זה מעצמה חקלאית ענקית, גדולה. וכשאני אומר מעצמה חקלאית גדולה, המילה מעצמה זה מילה מגומדת לעומת מה שנעשה פה במשך 25 שנה. חקלאות לתפארת, אם אומרים לתפארת מדינת ישראל, לתפארת העולם כולו. כשאני אהיה גדול, אני חושב שאני אהיה חקלאי. באנו לגור פה, קודם כל, מתוקף הזכות ההיסטורית שלנו על ארץ ישראל. אני מאמין באמונה שלמה שכל הציונות כולה מבוססת על ההבטחה האלוהית לאבותינו, לאברהם, יצחק ויעקב. אברהם אבינו ויצחק אבינו ויעקב אבינו ראו כאן את צונם, נטו כאן את אוהליהם, עבדיהם חפרו כאן את בארות המים, ומי שחולק על זה, שילך לספר בראשית ויקרא את פירוט הדברים האלה. ואז הייתה קהילה מפוארת ביותר שהתקיימה אלפי שנים. הקהילה הגיעה לשיאה בימי הביניים, כאשר ישבו כאן רבנים, פייטנים, משוררים, מעמודי התווך של היהדות. זו הייתה קהילה מפוארת ביותר, שחוסלה על ידי האסלאם הקיצוני והערבים, ערבי ארץ ישראל, בפרעות של 1929 ובמרד הערבי הגדול. אבל עד אז היו כאן שורשים עמוקים עם בתי כנסת מפוארים. כולנו ביקרנו בבית הכנסת עם רצפת הפסיפס של דוד המלך בעז הים, אחד המפוארים והגדולים בארץ. בתוך המסגד הגדול של עזה, בג'מע אל-כביר, נמצאים עמודים, והיו עליהם עד לאחרונה מנורות, שזה סימן יהודי מובהק, וכתובות יהודיות של האנשים שעשו את המקום הזה. לאחרונה הערבים הרסו את הכתובות האלה כדי לעקור את השורשים שלנו. אבל עזה, כמו כל ארץ ישראל, היא שלנו. לפני כ3 שנים הערבים החלו להכות אותנו בטרור רצחני. כ4,000 פצמ"רים נפלו בגוש קטיף וכ10,000 אירועי ירי. ראש הממשלה בתוכניתו המדינית
מוכר אשליה לעם ונותן בכך פרס לטרור. אתם החזית וגם הגב של עם ישראל, ועל זה כולנו צריכים להודות לכם. המאבק הזה כאן הוא זה שקובע, זה הביטחון של מדינת ישראל. אנחנו יושבים כאן כדי להמשיך את המאבק, אנחנו לא בורחים. מאז ספטמבר 2000 גדלנו מספר התושבים שלנו, מ-7,200 תושבים גדלנו ל-8,000 תושבים, וזו בעצם תשובתנו למלחמה שנכפתה עלינו בשלוש השנים האחרונות. תלמוד תורה עצמונה זהו התלמוד תורה היחידי בעולם שתלמידיו לומדים במקלטים וחלונותיו מוגני ירי.